זה הכוח הטבע הדיבור של הכהן והפך להיות. כל עוד שהכהן עוד לא אמר תמה, זה לא מספיק. הדיבור מוסיף לזה את הכוח להיות תמה. מביא דוגמה. כמו מראה של מידה. הראיה שלו היה נוראה. הוא אומר, כשאדם בא בערב שבת לבית, ורואים את כל הבית, מה רואים אותו? מוכן. כל הבית מוכן, מסודר, הכל שלום בית, הכל טוב. מלאך טוב אומר, שבת הבא יהיה ככה. מה מלאך לה? והיה כוחו אומר אמן. אז מה אתה מכריח אותו להגיד אמן? זה לא יפה להכריח בן אדם, ועוד מלאכים. למה אתה מכריח אותו? למה אתה עושה לו צער למלאך? המלאך עושה רע, לא עושה טוב, אתה מכריח אותו להגיד אמן. מה הוא עשה לך? למה אתה מכריח אותו להגיד אמן? התשובה היא, אתם מבינים טוב? שיוצאים מהפה שלו אמן, שמה שלא אמר מה יהיה טוב. והוא על ידי מה שיוצאים מהפה שלו אמן, מה שיוצאים מהפה נותן לזה כוח, ומה יהיה? שבוע הבא. זה השבוע הבא יהיה טוב. אני אומר לפי זה, המוסר, ומה המוסר? עכשיו לא מספיק. כוח הפה, מה זה? שהרוע יודר, מה זה כוח הפה? זאת אומרת שאנחנו עושים פה איזה פעולות מיוחדות, בלי זה לא יהיה טמא. הוא אומר, דווקא הכהן, שהוא תמיד דואג לחפרת עם ישראל, הוא יגיד! תמה, הוא יגיד את האור, הוא יגיד את המילים שלו. מה רואים מכאן? כמה זה כוח הפה? אז עכשיו, למה לא לדבר על שונרה? למה? וואו, יש וואו. כוח! כוח ממש! לא, זה לא... הוא אמר, אמר שיגיד מה אכפת ממנו. מה אכפת לי מדבר? דברים לקחתי, ככה הם אומרים כולם. נכון, דברים לקחתי. לא, זה לא דברים לקחתי. הכוח שלו עושה את הכוח, ולכן גם... דברים אמור, לקחתי. הוא מביא, הוא מביא גם את המלאך טוב. מלאך טוב אומר שבאת אתה מכריח אותו לדבר, הוא לא רוצה להגיד דברים לא נכונים. מה זה? זה טוב לקלל? חס ושם. למה אתה מכריח את המלאך טוב לקלל? זה יפה לעשות ככה? ולכן הקדוש אין מה לעשות. כיוון שהוא אמר, והוא לא דאג, אבל הלך טוב קודם לצדר את הבצר, יגיד אמן. ולמה צריך להגיד אמן? כדי שכך יתקיים. אז כן, אמרתי, מה, יש שנייה תגרס גם שבוע הבא שלא יהיה טוב גם? מה? מלאך טוב חייב להגיד אמן. מלאך טוב חייב להגיד אמן. בשביל מה ידבר? הוא מלאך טוב רואה, מצטער, מספיק לו, למה אתה מוסיף לו שאחר כך אתה יגיד אמן? הוא אומר, יש עניין שכוח הדיבור של המלאך הטוב שיגיד אמן, יחזק את זה וכך יהיה. וכן, עכשיו אנחנו למדים איך אנחנו צריכים להתייחס לדיבור. הדיבור זה לא סתם, לכן אומרים, אדם לא יפתח פה. נכון כתוב? זה לא סתם, אתה מפותח פה, אתה לא עושה טוב, אתה עושה דבר לא בסדר, כי אתה במילים שלך אתה נותן כוח לדבר הזה לעשות כך. הבנתם בערך? על מה קיימים? כאן בחומר בשביל. זה לא עניין לדבר על שלא לדבר על שלא, זה לא הנושא. אולי אם הוא מוסיף לך פה שיש פה עניין מיוחד, להגיד את הכוח הזה. כוח בדיבור, לתת לזה את כל הדבר הזה. איפה מצאנו כוח בדיבור חזק חזק חזק? שהדיבור יש לו כוח גדול גדול גדול. זה בנדר, נדר בשבועה. שם רואים, על ידי דיבור אתה עושה, מייצר איסור דאורייתא. על ידי הדיבור שלך, יש הדיבור, יש הכוח בדיבור. כי זה אישה זה גם שם. גם, כן, כן, יש אישה בדיבור. שם זה אם יהיה, קדושה זה רק מגלה מה דעתו. אם יהיה על ידי כתב, יהיה מקודשת. זה לא הדיבור עושה את הקידושין, אלא רק מגלה את הדעת, מה הוא חושב. שלא אוכל בנדר, צריך להוציא בפה. אם יחשוב בליבו, לא. לא יועיל, רק צריך להוציא בפה. הבצעה בפה, הדיבור שוצא את המהפה. זאת אומרת, אני אמרתי את זה פעם על הים. מהסיפור של הגמרא, שפעם אחת אחד מהחכמים הלכו בגמרא ילך בדרך, הוא הביא סטייה מנביא. שלא אומר לכם שאומר לכם. אבל מה ידבר מיום הנביא? אבל מה ינצא את ההתאמניות? מה תגיד אליי? אם אתה היית פוגש שלנו, מה היית אומר לו? מה הוא שאל אותו? הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? זו שאלה. אחרי מה שואלים, שטיאת! מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? מה הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר על אחות? בשם רבי יהודה, רבי יוסי, כולם, חוץ מרבי מאיר. אבל הוא לא אומר. למה? כי אני אומר, היה לו רב אחר. אחר זה רב לא טוב, זה לא. הוא אומר, מה לא מבין, מה הבעיה? רבי מאיר, ראה רימון, תוכו אחת, טיפתו זורק, מה הבעיה? הוא עושה בסדר, לא שהוא למד ממנו משהו, אני שאר רבי מאיר צדיק, הוא לא קרא לו כלום, אז למה לא? אז מה אני רוצה לשמוע, מה קורה? עכשיו אני שומע, אומר רבי מאיר, בני אומר כך, איזה אומר כך. אז כולם שואלים, כיוון שהוא לימד עליו זכות, אז השמיים הקדוש ברוך הוא שינה. רגע, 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 ולפני שהוא דיבר, מה היה? מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה שתוכו אחר וכיפתו זרק? הוא לא ידע את זה, מה צריך? הדבר שהוציא מהפה שלו, שככה הוא עשה, שינה את השמיים, והשמיים שינו, ובגלל זה אמרו אחרת. אתה מדבר פה, מה אתה משנה את מי?